חמישה הפסדים ברציפות, זה המאזן האגום של הפועל באר שבע. הרצף הלא מחמיא התחיל כאן באצטדיון רמת גן, מול אותה קבוצה לפני חודש וחצי. לרמת גן הפגרה לא באה בזמן, במיוחד אחרי הניצחון החשוב בטדי מול ביתר ירושלים. למרות הניצחון, אלי כהן מעדיף היום את חיימוביץ' שחוזר מפציעה על חשבון אוננגה, ואת רן יצחק, במקום גוגה הרומני. פלצ'וק. בן סימון איתו, עדיין פלצ'וק. רוצה להיכנס לרחבה, מעביר עכשיו את הכדור, אולי עכשיו הביטה, האם הייתה כאן נגיעת יד ברחבה של הטז'נוב מהביטה הזו של קיאט, כל הספסל של בר שבע על הרגליים, הביטה של רועי קיאט, הכדור פוגע בהטז'נוב, חכמון קרוב, מורה להמשיך. בן סימון, הנה הגבעת הכדור, הנה הנגיחה של רן יצחק ליד קורת השער של ג'ידה. ההזדמנות הטובה במשחק, מדגה ה-32. לפני 8 ימים בדיוק, האצטדיון הלאומי אירח כאן 40,000 צופים. היום רק 2,000 מגיעים לקרב התחתית בין הפועל רמת גן להפועל באר שבע. זנדברג עם הכדור הזה לזגורי. מאבד את הכדור גביש לזגורי, טעות קשה של גביש, מנסה לבעוט זגורי, והנה 1-0 הפועל רמת גן בדקה 61, שער של רן יצחק מהטעות הקשה הזו של עודד גביש, נכנס לרחבה זגורי, הביטה הראשונה נעצרת, השנייה של רן יצחק כבר ברשת. 67 דקות במשחק, באר שבע מחפשת את שער השוויון, אולי עכשיו עם סוויסה, עם כדור הקרן, והנה הביטה, והנה שער השוויון של דובב גבאי. 1-1, הפועל באר שבע חוזרת למשחק. כדור הקרן של המחליף תומר סוויסה מגיע לגבאי, פעם אחת בדשא, פעם שנייה ברשת של ארקין, והשריקה האחרונה של חכמון. שוויון אחת אחרי 5 הפסדים ברציפות, הפועל באר שבע מצליחה לחלץ כאן נקודה. וברקע הקריאות תתפטר של אוהדי באר שבע לאלישע לוי.